שלום, מה לומדים, מה לומדות? למה אומרים שהסמארטפון הוא כל כך גרוע ואסור להשתמש בו? הרי אפשר לעשות איתו הרבה דברים טובים. תשובה, זה בהחלט נכון, אבל אי אפשר להעלים עין מן המציאות, שעיקר השימוש הוא שימוש שלילי, וזה אסון עולמי. לא רק בעם ישראל, אלא בעולם כולו. סרטי תועבה, סרטי אלימות, כפירה, לשון הרע, עלבונות, בזבוז, בזבוז זמן, כביר. לכן שכרו יוצא בהפסדו. ולאור הנתונים העכשוויים, היה ראוי להחרים אותו מן הבמה העולמית. ואם יש הכרח, אז להשתמש בו בסינון מרבי. אבל הכי טוב הוא טלפון פשוט כשר, כמו שיש לי, אתם רואים. שלום.